לאקדמית הדסה, נכון? כן. ואתה גם עמית במכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות באוניברסיטת בן גוריון. יפה מאוד. אם יש לנו זמן אחר כך, נדבר על איך טוטנאם ממש מתקדם בליגה. גם אתה? גם אתה טוטנאם? בטח. כי יש עוד אחד, א', גם אני, וב', פרופסור ניומן, אתה מכיר אותו? כן, בטח. הוא גם אוהב טוטנאם. כן, אבל אני רוצה להגיד לך, העיקר שטוטנאם יותר גבוה מארסנל בליגה, זה הכי חשוב. אבל מה אתה? כן, אבל יש לכם את צ'לסי. יש, מה אפשר לעשות. כן, זה בעיה. זה לא פשוט. טוב, הדוקטור נתן ארידן, יפה. איזה כיף שאנשים פתוחים גם לספורט, והם לא רק שקועים בעולם האקדמי, ואיזה יופי. תגיד, דרך אגב, ספורט, כדורגל זה מקום שפרופסורים וכל המעמדים כולם יכולים יחד לקלל את השופט באופן שווה. דוקטור נתן ארידן, אני רוצה לומר לך משהו בעניין כדורגל. כן. כדורגל זה דת היחידה בעולם שאין בה אתאיסטים. נכון, אתה שמעת פעם, דרך אגב, אתה מתקשר אליי במשהו אחר, שמעת פעם שמישהו היה אוהד של קבוצה, לא. שנוטש? לא, never. זה פשוט קתולי. Never. זה קתולים. Never. אני גם אומר לך, כן. שאם היה כדורגל, לפני שהמציאו את הדתות, זו הייתה הדת היחידה. כן. כן, יכול להיות, אבל אתה יודע, דוגמה, שיש קבוצות כמו ליברפול ואברטון, שהם מחולקים בין פרוטסטנטים וקתולים. כן, אני יודע, נו, בוודאי. מה, אני לא יודע מה זה סלטיק וריינג'רס? כן, טוב, אז אתה מתקשר בנושא של... דוקטור נתן ארידן, כן, אבל היה לי לעונג לשוחח איתך גם בעניינים שכאלה. אגב, אלה העניינים החשובים ביותר, מה שדיברנו עכשיו. עכשיו נלך לך על העניינים הפחות חשובים. דוקטור נתן ארידן, כן, מה אתה אומר, מה מתובנותיך לגבי ההחלטה של תרזה מיי? לפני שאני רוצה פשוט להעיר על התגובה הסקסיסטית של מישהו שלפני, שהוא אמר שהם, תרזה מיי וטאצ'ה, התנהגו מאוד גברים. זה פשוט לא נכון. הם נשים חזקות, ההבדל בין תרזה מיי לטאצ'ה, שנראה לי שתרזה מיי היא מחשיבה, היא בונה קונסנסוס. שזה לא נעשה על ידי מרגרט תאצ'ר. אבל אם אתה זוכר... כן, אבל מרגרט תאצ'ר חיה בתקופה אחרת, אז עם האיגודים המקצועיים, שלא אפשרו לבריטניה להתפתח, והיא... נכון. טוב, אוקיי, לא חשוב. בוא נדבר על תרזה מיי. איך היא נראית לך, ואיך נראית לך ההחלטה שלה? אם אתה זוכר או לא, אתה התקשרת ליום אחרי הברקסיט, שנה שעבר, ואני אמרתי לך שיהיו בחירות ביוני. 2017. נכון. ומה שקורה עכשיו, היא לקחה בחשבון שבתיאוריה יש הסכם בברקסיט ב-29 במרץ 2019, וכרגע עומדת להיות בחירות כמה חודשים אחרי זה. מה היא עשתה עכשיו? היא עשתה משהו באמת בחוכמה. היא מובילה בסקרים, אמנם שאנחנו יודעים מה זה סקרים, כל הבחירות הן טעו, אבל פעם שעבר שהיו ב-2015 בחירות, הסקר היה הבדל בהפרש בין 7% בין המפלגה בשלטון הקונסרבטיביים מול האופוזיציה בלייבור. עכשיו זה 20%. אז נניח שזה חצי, היא עומדת לנצח. מפלגת הלייבור פשוט... מתרסקת, יש בחירות מקומיות בעוד שבועיים באנגליה, שבדרך כלל בחירות מקומיות, המפלגה בשלטון... מפסידה. בדרך כלל. כאן נראה לי שהיא הפוך, אבל מה שקורה עכשיו, אנשים, היא קבעה את הבחירות, תשימו לב מה קורה, היום הם מודיעים שבפרלימנט יש בחירות, ב-8 ביוני יש בחירות. ומה שקורה עכשיו זה בחוכמה, היא עכשיו משתיקה את כל האופוזיציה נגדה במפלגה, כולם עכשיו צריכים לרוץ בחזרה לדאוג להיבחר. כן. והרבה הרבה מהלייבור, שהיום הם חברי פרלמנט, הם לא יחזרו לפרלמנט הבריטי.
הם לא יחזרו בכלל, אבל יש עוד משהו, גם הם לא יקבלו את הפנסיה מלאה. אני מכיר לא מעט חברי כנסת שבאמת אפילו נגד אינטרסים שלהם לא רצו להפיל את הממשלה בארץ, כן. כי הם רצו למלא את 4 שנים לקבל את הפנסיה המלאה. כן. אמורי, אבל אתה יודע, אני שם לב, דוקטור נתן ארידן, אני שם לב שבריטניה בתקופה האחרונה הולכת ומצביעה, זה כבר ב3 שנים 4 פעמים הם הצביעו. נכון, אם אינני טועה, זה היה הברקסיט, לאחר מכן זה היו בחירות כלליות, זה היה הברקסיט, והיה משאל העם על עצמאות סקוטלנד, נכון? כן, מה שקורה לדעתי, אולי אני טועה, שאני לא נביא, שיהיו לא מעט אנשים שאוהדי לייבור, שפשוט לא ילכו לקלפי. זאת אומרת, הם לא העזו, הם לא, שום פעם באופן, הם יצביעו עבור שמרנים, ומה הם יעשו? הם ישבו בבית, לדעתי. אז הם בעצם אומרים לג'רמי קורבין, עשה טובה, לך הביתה. אתה יודע שיש פתגם, אנשים מצביעים ברגליים. כן. אני מאוד אוהב את זה. נכון. או אתה נשאר בבית, נכון. או אתה מחכה וממתין בשמש הלוהט כל היום על מנת להצביע. אז אם כן, מה שקורה עכשיו, זה בסך הכל עומדים להתגרש בברקסיט, והיא עכשיו מבקשת מנדט לנהל מסע ומתן. דרך אגב, לפני שבועיים שאלו אותי למה זה לקח כל כך הרבה זמן מהמשאל עם ביוני עד ההצבעה בברקסיט ב-29 במרץ, ואני ספרתי את יומים, זה בדיוק 280 יום, ו-280 יום זה יום בתקופת ההריון. אהה, יפה. אתה יודע, דוקטור נתן ארידן, בעצם, לג'רמי קורבין וללייבור, אין ברירה, כי הרי מהותה של אופוזיציה זה לבקר ממשלה מסוימת, וכאשר יש בחירות, אז רצים לבחירות כדי לנסות ולהחליף. זאת אומרת, גם אם הוא לא מוכן, והלייבור מפגר בסקרים, אין לו ברירה, הוא חייב להסכים, נכון? גם שם זה כך. הם חייבים בעצם לקבל 2/3 מהפרלימנט, אין לו ברירה בכלל, וזה גם מאפשר לאנשי הספסלים, מה שנקרא, הם רוצים להתפתה ממנו. אבל הוא מאוד פופולרי בתוך המפלגה. אם הוא יפסיד... איך זה הגיוני? תסביר לי, מה קורה לבריטים? איך זה הגיוני שמישהו, כשאתה אומר מפלגה, אתה אומר בעצם עסקנים, אבל יש ללייבור, היה טוני בלייר, אני רוצה להתחיל להזכיר לך שמות של מנהיגים דגולים שהנהיגו את הלייבור, לך, אתה האחרון שאני אזכיר, איך מגיעים למצב שבאמת אדם כל כך עזוי וקיצוני? אבל הוא בעצם, מה שאני אומר לכם, שאולי זה נראה סתירה, הוא באמת מייצג את רוב המצביעים או בוחרים של מפלגת הלייבור. הוא גרם לכך שהצטרפות למפלגת העבודה באנגליה, זה לא כמו בארץ, שאנשים מצטרפים לכמה מפלגות, היו הרבה אנשים סוציאליסטים שהם מאוד מאמינים במנהיגות שלו. הוא מייצג את הבוחרים בתוך המפלגה יותר מטוני בלייר. הבעיה כאן שזה לא אכפת להם שלא יהיה בשלטון. וזו בדיוק הבעיה. הם מעדיפים להיות באופוזיציה מאשר להיות בשלטון. אה, באמת? כן, בהחלט. בסדר, אז שישרגו ויעשו בקרמיקה, למה הם מתעסקים בפוליטיקה? יש עוד פתגם שאני מלמד את הסטודנטים, ותחשוב על טראמפ, הפחד שלנו שהמנהיג לא עושה הפוך ממה שהוא אומר. יפה. דוקטור נתן ארידן. כן, תענוג כל הזמן ואיתך. תודה רבה גם לך. טוב, כל טוב. מה אתה אומר? יש סיכוי לטוטנאם? יש סיכוי לטוטנאם? תשמע, שאתה שואל סיכוי, יש סיכוי וכל דבר. לא, עדיין יש 4 נקודות לצ'לסי. יש להם, כן, יש 4 נקודות. סיכוי, אני לא יודע. נראה מה יהיה. מה שאולי יותר חשוב, יש הגביע בשבת. נכון. חצי הגמר. כן. אכן. אוקיי. מה יותר חשוב? לא, ליגה הרבה יותר חשובה. הדוקטור נתן ארידן, אני מאוד מודה לך. ביי ביי. תודה. שלום, אבי. שלום.